הורים היו בהלם, והיו בטוחים שזה גן הפלא, והתבדנו כולנו שהגן הוא לא פלא. לכאורה להורי הגן בצפון תל אביב לא היה שום סיבה להדאגה. הם רשמו את ילדיהם למעון ויצו תחת פיקוח צמוד. אלא שכמה מהילדים שחזרו הביתה התנהגו באופן שונה מהרגיל. מה שהוביל את אחד מההורים לעשות מעשה בניסיון לברר מה מתרחש בין כותלי הגן. יו, היום היא הסיוט של החיים. ממש, יו, יו. אני שמה בידיי את הדבר הכי יקר לי מכל, ואני מרגישה שהילדה שלי חיה שם 8 חודשים בפשוט בזוהמה, בהשפלות, בצעקות. בהקלטות מפגין צוות הגן חוסר סבלנות בוטה, צעקות, וגם מחלק ציונים לתפקודם של ההורים, כל זאת לעיני הפעוטות בני השנתיים, הזוכים לכינוי חרשים. כל זה כמובן בפני ילדים, כאילו ריחולים והכל אפשר לעשות בבתי קפה, אבל כשאתה פוגע בדמויות הכי דומיננטיות בחיי הילד, אתה פוגע את זה בפניו, אתה בעצם משמיט כל קרקע אפשרית שיש לילד מבחינת ביטחון. לקיחת מוצצים, לקיחת בובות, אלה האמצעים החינוכיים במרכאות מצד הגננת במקום, כדי להשתיק את בכיים של הקטנים. ההקלטות הללו הספיקו לאלף כדי להבין שהיא וביתה לגן הזה לא חוזרות. באספה בעולה שזימנה מפקחת הגן השבוע הבהירה להורים כי היא תיפתח בדיקה בנושא, אך לפי שהיה הוחלט כי צוות הגן ימשיך לעבוד כרגיל. תגובת ויצו, העניין הובא לידיעתנו לפני כמה ימים, והתקנו מיד את ההורים. ויצו מטפלת במקרה בחומרה, בשקיפות מלאה ובתיאום עם הורי המעון. כבוד לילד ויצירת שיח מכבד עם חלק מהתפיסה הערכית המיוסמת בכל המעונות שלנו, וכל התנהגות שאינה הולמת נתקלת באפס סובלנות.